אנחנו כולנו עדים, וההרצאה של מירה לפניי הראתה את הקשיים שיש בהסכמה מדעת. הסכמה מדעת, חוזרים על הדבר הזה כל הזמן, והשאלה אם אנחנו עושים more of the same, או שמא אפשר לשנות את חוקי המשחק. בהרצאה הקרובה אני רוצה לדבר על ניסיון אמיתי לשנות חוקי המשחק בבסיס. יונתן הלוי יצא, אנחנו נחזור זה כשהוא יחזור, אבל אמר משפט שאותי ככה המם. הוא אמר לתליה, איפה תליה? כן, הוא אמר, הדבר הגדול שעשינו זה תפסי הסכמה יהודיים לניתוחים. אבל אם תעשו בדיקה אמפירית, מתי מגיעים תופסי ההסכמה היהודיים למטופל? התשובה היא אפס. אפס. המטופל יושב, חותם עליו דקה לפני, במקרה אותו מקבל העתק שלו בדיעבד. מה? זה פריצת הדרך הגדולה בהסכמה מדעת? מה פתאום? אז בדקות הקרובות אני אצלות לכם איזשהו תהליך שנעשה בפועל. אני, כמעט שיש דיסקליימר, כמעט שאני מעורב בזה, אז אני אעשה את זה בצורה מאוד מיילד. אמר לי אריה, תהיה מיילד, אז אני מיילד. אבל בפירוש אני חושב שיש כאן מהפכה. היכולת לשפר את המצב הנוכחי ולכמת את השיפור, ניתן למדוד אותו ולהתאים, וזה עמל ג'בר נמצא כאן, אני מודה על ההרצאה פנטסטית, כי אני מתכתב עם ההרצאה שלו. כל מה שהוא אמר על הסודיות רפואית בעולם הדיגיטלי, זה בדיוק המקום שבו אנחנו הולכים להסכמה רפואית בעולם הדיגיטלי, אל מול אילוצים אמיתיים, לא נמציא המצאות, לא נדבר איזשהו עולם של עננים ורודים, של כל חולה יש לך שעה זמן לדבר איתו. האילוצים אמיתיים, חולים אמיתיים, בעולם שהופך להיות דיגיטלי יותר ויותר. אז מה ה-painful lose-lose situation? אז זה מתחלק לכולם, מטפלים, מטופלים, אוי, הצבע הצהוב הזה מזעזע, הצבע הוא נורא יפה, אז לא יודע מה קרה פה, אבל זה, אז זה יפה, תחשבו שזה יפה, בסדר? הצבעים יפים, תחשבו. אז יש לנו מטפלים, יש לנו מטופלים, יש לנו את מערכות הבריאות, את כל הפיינס אתם מכירים, אין זמן למטפלים, ולכן הפרמיות שלהם עולות, כי יש יותר תביעות, ויש חוסר שביעות רצון, ויש פגיעה במוניטין של המוסד, ויש בבסיס יש פגיעה משמעותית ביחסי מטפל-מטופל, וזאת רעה חולה, אסור לשכוח את זה. החולים, יש להם פחות שביעות רצון, הוא מרגיש שהוא רץ תוך המערכת, אף אחד לא מסביר לו, אף אחד לא מדבר איתו, הוא לחוץ יותר וכדומה, ומוסדות הבריאות מבזבזים המון זמן, המון זמן. אם אני צריך להסביר לחולה לפני ניתוח אוזן 45 דקות, כי זה מה שצריך, אז אם אני אסביר לו 45 דקות, זאת אומרת שאני לראה שלושה חולים פחות. אבל החולה צריך לקבל את המידע, אנחנו לא רוצים למנוע ממנו, אבל צריך לשנות את חוקי המשחק, איך מסבירים למטופל באופן שלא יתיישב על משאבי מערכת הבריאות, אלא נעשה משהו יותר חכם, יותר מועיל. אז מה אנחנו רוצים לעשות? אז מה לא עובד היום בהסכמה מדעת? חלק מהדברים אמרו, לכן אני אחזור על זה. בקיצור, אי-הוודאות, כל ההרצאה של מירה, מה נחשב מספק, מה נחשב טוב, יש לנו החולה הסביר, הרופא הסביר, החולה המסוים, הרופא המסוים, יש בעיה קבועה של הוכחה. תמיד, הרי תביעה מגיעה 4 שנים אחרי, אם יש תביעה. החולה אמר שלא אמרו לי כלום, הרופא נשבע בנקיטת חפץ ועל המזוזה, שהוא אמר הכל. נו, אז איפה זה, איפה האמת כאן? תופסי הסכמה לעתים הולכים לאיבוד, עם תוצאות משפטיות של קשות מאוד של עברת נטלי ראייה ונזק ראייתי, והכי קשה, מערכות ה-real life מראות שחולה נכנס בשעה 14:21, החולה השני נכנס ב-14:28, וב7 דקות הספיק הרופא לשמוע אנמנזה, לתקתק, מתקתק אצבע אצבע, כן, אצבע אצבע את האנמנזה בתוך המחשב, לבדוק את החולה, לעבור על CT, לעבור על MRI, להסביר לניתוח ולפגוש אותו אחרי השבועיים בחדר ניתוח. נו מה? זה ברור שזה לא עובד. אבל אז יש טופס יהודי. שם הוא פוגש, תליה טופס יהודי בדיוק הניתוח. חבר'ה, אנחנו צריכים את זה לשנות. אז לכן השאלה אם אנחנו יכולים לנהל את זה אחרת. המנטרות השכיחות או החוזרות, כל מי שעוסק בהסכמה מדעת, הסכמה זה לא אקט, זה תהליך. בסדר. הסכמה על פי מבחן של חולה סביר, רופא סביר, והטיפול צריך להיות מפוקס מטופל, כן? patient-centered care. טוב, עכשיו בואו, זה אמרנו. אז א', אנחנו רוצים שההסכמה היא לא אקט, היא התהליך. מה בדיוק אנחנו עושים היום כדי שיקרה תהליך? אז מי שמכיר את המאמר הפנומנלי של עמנואל ועמנואל מ-91, זיק עמנואל ואשתו לינדה, שהם יתרו 4 מודלים של יחסי מטפל מטופל. המודל הראשון הוא המודל הפטרנליסטי. הרופא אומר, החולה אומר, קדוש, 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 נגמר הסיפור. טוב, זה הרגנו אותו, מחקנו אותו מהעניין. המודל השני, שחוק זכויות החולה הוא בדיוק המודל הזה, שאומר, רגע, כל מה שהחולה צריך זה מה? זה מידע. תן לו מידע, הוא כבר יסתדר.
הרי יש לנו, מה בבסיס הטענה הזאת? שהחולה הוא חולה רציונלי, תן לו מדע, הוא יאבד אותו, יבנה לו סכמה, סטטיסטיקה, סיכונים, והוא יקבל החלטה רציונלית. חברים, תסתכלו במפת פרסי הנובל ב-20 שנה האחרונות, 10 מהם הלכו על אלה שהוכיחו שמה, שאדם הוא לא רציונלי, אז תחליטו, או שאני רציונלי או שלא. עכשיו, מה עושה חוק קצת חולה? כל הפוקוס שלו, לכן אני קורא לזה המפה הניאנדרטלית, כן, האבולוציה. התחלנו מהבן אדם שלא קיבל שום דבר, עכשיו עברנו לשלב ב', תן לו מדע כבר הוא יסתדר. אומרים למענואל, חבר'ה, זה לא מספיק. המודל הנכון הוא שאחרי שנתן לו מדע, המודל הפרשני, אני עושה לו אינטרפרטציה. אוקיי, עבורך המדע הזה אומר כך וכך, לך הסיכוי הוא כך וכך, אני לוקח את המדע ומתאים אותו לצרכיו, לעולמו, לחששות, לחולה שבו אנחנו עוסקים. זה מודל מאוד אוטופי, מאוד יפה. המודל האחרון, המודל המתדיין שהם מדברים עליו, זה המודל הדבלרטיבי, שבו לא רק שאני נותן לך את המדע, ולא רק שאני מפרש לך אותו, אני גם עושה איתך עימות בעין, ועימות באלף, לגבי לא רק מה שאתה מבין, אלא גם האם זה מתאים. זאת אישה שמגיעה לאריה אחרי שעושה הרסקת היריון, ויש לה תינוק 6 אצבעות. הרופא הפטרנליסטי לא היה אומר לה כלום, אומר גברת, הכל בסדר, למה? יש אצבעות מטפלים, זה לא בעיה, זה לא, לא אומר כלום, פטרנליסטי. המודל האינפורמטיבי גברת, להגיד שיש 6 אצבעות, 4% זה סינדרום כזה, 2% סינדרום כזה, נתן את כל המדע, והיא שולחת הביתה. המודל הפרשני הוא התקשיבי. 6 אצבעות זה ככה, עכשיו מטפלים בזה ככה, המשמעות לחיים שלו היא ככה. את חוששת, תראי מה, תראי אנשים טובים, מדענים, תראי אנשים סביבך, עשו להם, טיפלו בהם. זה המודל הפרשני. המודל המתדיין זה כשחוזרת הביתה אחרי, חוזרת הרופא אחרי שאתה בבית, שבוע, אמרה, דוקטור, הבנתי, 6 אצבעות, אני רוצה הפלה. בשלב הזה הרופא המתדיין עושה איתה עכשיו דיון האם זה מוסרי או לא מוסרי וכולי, הפלה 6 אצבעות. שמה מסוכן במודל הזה, שחוזרים בעצם לאן? למודל הפטרנליסטי, כי פה הרופא שוב מפעיל את כל משקלו. אז כנראה ששיווי משקל המתאים יהיה איפשהו בין האינפורמטיבי לפטרנליסטי, אבל לפרשני, סליחה. בין אינפורמציה לאינטרפרטציה. חוק זכויות החולה, באבולוציה, הוא נתקע בקיוסק המדע. הרופא, אנטר, תן את המדע. אנחנו רוצים את זה קצת, לשקול אם זה הדבר שאנחנו רוצים אחרי לחיות אותו. אמרנו שההסכמה היא לא רק לתהליך, אז אני שואל שוב, מה עשינו לטובת תהליך? מה יהווה עדות לתהליך? הסכמה על פי מבחן החולה והרופא הסביר, נזילות בלתי נסבלת, וכמו שאמרנו כאן, היא רטרואקטיבית. בפועל, מה שקורה זה מה שרופא, מה שרופאים חושבים, עושים, רוצים, תחת אימת הדין והדיין, וכל כך הרבה, כל כך מעט מעורבות של מטופלים. תראו מה עשינו. שוב, הוצהר כאן מהבמה הזו, כתבנו מחדש את מה? את תופסי ההסכמה. רגע, מי כתב אותם? מי כתב אותם? הגדולים המקצועיים. רגע, מה עם המטופלים? איפה האינפוט של מטופל? אם טופס הסכמה מכיל מילה כמו חולסטיאטומה בתוכו, הוא טופס הסכמה טוב או לא טוב? בוודאי לא טוב, כי אף חולה סביר בגיל 90, שעבר את כל שלבי התיכון, לא נתקל מעולה במילה חולסטיאטומה. אז ברור גם מה שהאינפוט של מטופלים, למה המידע שמטופל רוצה חייב להיות, והיום הם נהדרים לגמרי מהשיח שטופסי הסכמה. לא טוב. וטיפול מפוקס מטופל, אמרנו, אנחנו רוצים, מדברים על patient centered care, ואיך נראה טופס ההסכמה? הוא גנרי, one size fit all. אז איך, זה, איך עשינו פה התאמה? זה לא עובד, זה לא עובד. אז בשנת 2012 היה לי הכבוד לכתוב עם ריצ'רד בוני, שהוא מנחה של דוקטורט, ועם פול אפלבאום, שהוא פסיכיאטר מגדולי הפסיכיאטרים בעולם, הוא כותב את ה-DSM 3, 4, 5, הוא כותב אותם, אוקיי, איש ענק, והוא אלוף עולם בהסכמה ודעת. כתב מאמר, שאני חושב שהוא פורץ דרך, שנקרא Personalized Disclosure. כלומר, אנחנו רוצים הסכמה שהיא מבוססת מטופל. ואיך עושים את זה? תחת הקונספט של Information on Demand. כמו Video on Demand, Information on Demand, שבו המטופל אומר, רגע, רגע, שנייה. עזוב אותי, אתם הרופאים החלטתם שזו חבילת המידע. מה פתאום? אני רוצה דברים אחרים. אותי מעניין דבר אחד. תגיד לי, מתי אני חוזר לעבודה, תגיד לי, אני יכול לעשות את ילדים, ותגיד לי, האם אני אוכל לדבר. זה מה שמעתי, אל תלו לשמוע את הסיבוכים שלכם, לא שמעתי זה, זה, לא, זה מפחיד אותי. אגב, באמריקה, האינדיאנים, שבט הנבחו, שם דיבור יוצר מציאות. אז המשל הפדרלי, בהוראה, חקיקה, אמר, אצל האינדיאנים מדברים רק על פרוספקטס, לא אומרים מילה אחת על סיבוכים וסיכונים, אסור, כי זה יוצר מציאות, ויש היתר בחוק לא לדבר על סיבוכים וסיכונים. אז אנחנו יצרנו את המודל של attending patients in needs in informed consent process, ואיך אנחנו עושים את זה. אז שוב, לא נפתח את כל הנושא הזה, אבל בעצם אמרנו, אוי, ממש לא רואים את זה, אני מכיר סליחה. באופן עקרוני, יש פה צבעים.
מצד ימין, יצרנו בעצם שלושה מסלולים, זה מכל הטיסות לחול, אז אמרתי, בוא נעשה לפי עוברים במכס, כן? זה שלושה מסלולים, המסלול הירוק, המסלול הכחול והמסלול האדום. שבו בשלב, מה אני עושה, אבל מה יפה בקונספט הזה? שהחולה הוא זה שמרים את הדגל, איזה טיפוס אינפורמטיבי הוא. כי כשהחולה, הרופא עומד, אני נותן על כולם, מפיל את הבומבה, רגע, סליחה. החולה אומר, סליחה, אני כזה, אני כזה, או אני כזה. אני במסלול הירוק, תן לי רק את ה-basic information. Nature of procedure, treatment, למה עושים את הפעולה הזאת, מה הפרוגנוזה, אם אני לא מטופל, נגיד, אפשר להתלבט לגבי הסיפה הזאת, לגבי הקטע הזה. מתי אני אחזור לעבודה? שיבחו לי דברים בסיסיים, זה המסלול הירוק. בשלב הזה, החולק אמר, זה מה שאני רוצה. אז לכן, מה אני מכבד? את הזכות לא לדעת. לא להיות מוטרד, לא להיות מופחד, וכדומה. הבא, המסלול הכחול, המסלול הבינוני, קראנו לזה, אינפורמד, כל מה שמופיע במסלול הירוק, והוספנו, ועכשיו אפשר להתווכח, בואו אפשר לפתוח, מה מוסיפים? אלטרנטיבות, סיבוכים משמעותיים ועיקריים, ובשלב הזה זה פחות או יותר מתאים לדיפו, לברירת המחדל שחי גדול מן המקומות. המסלול האדום, שוב, החולם, אני כזה, אני רוצה לדעת, הכל. בסדר גמור, ישבו איתו גם על סיכון, כמו שאמר יונתן הלוי כאן, אם יש לך חור במחיצה ויהיה לך תסחיף, שניים למאה אלף, יגידו לך את כל זה. בשלב הזה, מה שהרווחתי כאן, זה הרווח את היכולת של החולה לשלוט בתהליך זרימת המידע. זה כיבוד אוטונומיה. זה נכון שאולי זה יצריך שלושה תופסי הסכמה לכל ניתוח, וואו, כאילו, הגענו לירח, פיצחנו דנ"א, נעשה שלושה תופסי הסכמה לכל פעולה, לא ביגי, אוקיי? ודבר שני, אני נותן את האפשרות תמיד למטופל לעבור, אוקיי, הוא שמע סיפורים, אוקיי, הבנתי, תן לי עוד משהו, בבקשה. אבל שוב, המושכות נמצאות אצל מי שצריך לנהל את התהליך, וזה המטופל. זה היה המודל של Information on Demand. כמובן שזה רעיון מאוד חדשני, והיה לנו קשה לשכנע, לעשות ניסוי בפועל. לכן, מה שעשינו, זה מה שעשיתי, אנשים טובים שעזרו לי, אמרנו, אוקיי, במקום שנעשה את זה, נעשה משהו בתהליך ביניים. בתהליך ביניים זה לבנות מערכת ממוחשבת להסכמה מדעת. עכשיו, שימו לב, זה לא, שוב, הטופ תהליך שבו לוקחים טופס הסכמה, עושים לו סריקה, תקרא את זה באינטרנט. נה, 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 אנחנו לא שם בכלל. מדובר במערכת שהיא נגישה למטופל בכל מקום, כאילו, מחשב, טאבלט, נייד וכולי, בשפות שלו, הייתי בישראל היום, אתה פוגש רופא, הוא יוצא ברית המועצות, שהחולה הוא חולה ערבי, ואחות באמצע היא עולה מאתיופיה. איך הם מדברים, איך מתרגמים? אנחנו בזה הרבה זמן. המערכת היא בשפה, ויש עליה משובים של מטופלים, עובדים סוציאליים וכולי, ובמערכת הזאת חשוב מאוד שאנחנו בנינו, אין חתימה פיזית, עדיין משאירים את המפגש מטפל-מטופל, משאירים אותו, הוא חשוב מאוד, אבל בשלב הזה, החולה מגיע לרופא, מה? מוכן. אז כמו 45 דקות של שיחה, יש שם שיחה של 20 דקות, כשאת הרעש, דברים בסיסיים כבר, החולה מקבל מראש, ואז הסיגנל טו נויז ריישיו מוצלח ומכוון הרבה יותר. ובשלב הזה, בגלל שהמערכת ממוחשבת, יש לנו תיעוד חד משמעי שהמידע יתקבל על ידי המטופל, הוא מבין אותו, הוא עבר עליו, הוא יכול לשאול שאלות, וכבר יש פה מאגר דיגיטלי שכל התפסים גם לשלב הבא, ובמערכת שאני מדבר עליה כבר עשו שימוש כ-27 אלף מטופלים, כרגע זה פועל במכבי, זה פועל באסף הרופא, זה יפעל שלומית בפוריה, זה יפעל בהלל יפה ועוד בעשרות מרפאות. אז עכשיו אני אראה לכם את הבסיס של זה, ואז אני אוכל לשאול שאלות. תחזיקו לי את זה בעוד שזה עובד. שנייה. אוקיי, אז כך נראית את המערכת, רק נעבור ל... נראית את הסרטון פשוט, ואז נוכל לעבור. Identification number, first name, last name,
Avail address and medical procedure code. After you finish entering your details, click on the enter button and the medical presentation will begin. During the presentation, you must confirm that you have understood the information conveyed in each slide in order to continue to the following slide. The system will not allow you to continue to the next slide until you confirm that you've understood the previous slide. אוקיי, כמה דברים קטנים. מה שאתם רואים כאן זה שיש לנו טקסט, כל המצגת מקוריינת בכל השפות. יש לך מצד ימין פנקס שאלות, שאתה יכול לשאול שאלות, והשאלות הללו מוטבעות בתוך טופס ההסכמה. ולכן בשיחה, זה לא רק שיחה טופס גנרי, אלא גם הטופס הופך להיות אישי, כי מה חשוב לך, לא חשוב לך. השאלות האלה חשובות, כי אפשר אחר כך, אחרי 100 חולים, לראות מה שאלו 100 חולים, ואז לתקן טופס ההסכמה. וגם לתת כיוון למה חשוב, מה חשוב לחולים במהלך תהליך ההסבר. יש כמה דברים נחמדים, למשל, אתם יודעים שבאינטרנט יש accept, accept, אז כאן אי אפשר, כי יש טיימר. אתה לא יכול לעבור לשקף הבא עד שהקריינות לא מסתיימת. אתה מוודא שהבן אדם נשאר איתך בתוך התהליך, להפך, אם הוא לוחץ מהר מדי על העבור עבור, חכה, יש הודעה, נע, אשאר, נע, תשאיר מספיק זמן כדי שתוכל לקבל את מלוא ההסבר. הממשק הזה, כשהחולה מסיים את התהליך, החולה, הרופא מקבל מידע האם המטופל שלו סיים את ההסבר, הוא לא סיים, האם יש, היו לו שאלות, ואז ניתן על הדבר הזה להוסיף ולתקף אחר כך את טופס ההסבר בהסבר אישי נוסף. היתרונות הם ברורים, אני חושב שזה מאוד, מה שיפה זה שליטה מוחלטת של הצדדים, כל בית חולים, כל מחלקה עושה על עצמה את ההתאמה לטקסט, לתכנים, ולכן שוב, מה שיפה הוא זה לא גנרי, זה מאפשר קוסטומיזציה, ודאות משפטית, אם אסמכת, תיעוד מדוקדק של התהליך, התהליך ברור למטופלים, השימוש במחשב הוא ברמה של כספומט, ולכן בסופו של דבר אני חושב שמעבר לארכיון החיצוני ומימן וקידום תהליך אמיתי של הסכמה מדעת, בסופו של דבר אנחנו גם עושים תרומה אמיתית, כי אנחנו מצמצמים עלויות. הדבר הכי יקר היום במערכת זה זמנם של רופאים. במצוקת הרופאים הולכת ועולה עם השנים, חלק מהדברים האלה אנחנו מצליחים להסיט למטופל לביתו. התנגדויות, אי אפשר בהתנגדויות, אנחנו הרי בישראל, אז מה ההתנגדויות? אז אחד, לא לכולם יש מחשב, לא כולם מכירים מחשב. נכון, אנחנו היום בעולם שבו בין גיל 15 לגיל 60, הם מצאו את המחשב, 97% מבתי האב בישראל מחוברים למחשב. מי שלא מחובר למחשב, שעשה את מה שהוא עושה היום, אין שום בעיה. אנחנו לא לוקחים שום דבר, אנחנו מוסיפים לרוב המוחלט של אוכלוסייה. דור המדבר הזה הולך גם הוא ומתקרב על המחשבים, לכן זאת לא באמת בעיה משמעותית. יש פה קעקוע של יחסי רופא החולה הקלאסי, הרומנטי, האוטופי. נכון, אבל אנחנו לא שם. החלפנו את סוכן הבנק עם שוקה המפורסם, והחלפנו את סוכן הביטוח, והחלפנו את סוכן הנסיעות. בהחלט חלק גדול מתהליך של העצמת מטופלים, זה לשחרר אותם מהחבל טבור של הרופא. הרי דקה אחרי שהחולה יוצא מהרופא, ויש לו שאלות, לאיפה הוא הולך? עם מי הוא ידבר? השיחה עם הרופא שלו התפוגגה באותה שנייה. עם מי הוא ידבר עכשיו? אז מה הולך? דוקטור גוגל, ותוך 5 דקות יש סרטן והולך למות וכו'. לא רוצה את זה. רוצה שיהיה לו את החוויה הדיגיטלית, אבל הפעם שהיא contained. אני רוצה להסביר לרופא ולא הרובוט. טענה, מצוין, אבל זה לא רובוט, אלא אמרנו, זה פרסונליזציה של תהליך ההסבר. כל רופא בונה לעצמו את הספרייה של ההסברים שלו. עלויות הכנה פנומנליות, נכון, זה יקר בצורה מטורפת, אני רוצה את זה 4 שנים. כשהתחלתי הייתי מאוד צעיר, עכשיו אני פחות, מאוד יקר. האם זה יגביר שאלות ופחדים אצל מטופלים? היפותזה. אחרי 27,000 טופלים זה לא קורה. והמשפט הכי קשה, וטליה מכירה אותו יום יום, לא משנה מה נעשה, תמיד עורכי הדין ובתי המשפט יפסקו נגדנו. חברים, זה משפט ניהיליסטי, אי אפשר לחיות איתו, אי אפשר להתנהל איתו, ולכן כל העולם שינוי סיכונים היה צריך למות באותו רגע. אנחנו לא עושים את זה, אנחנו עושים יותר טוב, ובית משפט שיראה שאנחנו עשינו ככל אשר לאל ידינו להנגיש מידע, אני חושב שדבר הזה הוא משמעותי. בדקנו את החוויה בהרצליה מדיקל סנטר, איפה החבר'ה של הרצליה? הנה הם פה, והתוצאות היו, זה הוצג בכנס הישראלי לפני שעברה לאיכות ברפואה, עם תוצאות טובות, יש לנו נתונים, אם תרצו, חבל הזמן, אני אציג אותם אחר כך, אבל באופן עקרוני, יש לנו הגידים עם, שהחולים מרגישים מועצמים, חולים מרגישים שהם קיבלו את מה שהם צריכים, והכי חשוב, לא מנעת מהם שום דבר ביחס מטפל מטופל, כי תמיד יש את האינטראקציה עם הרופא האישי שלך. סיכום, ניתן לעשות טוב יותר בכל הנוגע להצמת מטופלים,
ובנושא של הסכמה מדעת, אנחנו לא זורקים מדעת לשבור את הראש, אלא מעבר מהסכמה מדעת ל-informed decision making. מדובר בפתרון טכנולוגי בהלימה לשינויים כלל חברתיים. זה לא פתרון קסם, והוא צריך להשלים את היחסים הבין-אישיים שבין הרופא למטופל שלו. אני חושב שאם אני מסכם את הדברים שאמרתי עד עכשיו, אנחנו נמצאים בעולם שבו חולים מטופלים, בני משפחה רוצים עוד מידע, התפקיד שלנו להנגיש אותו בצורה שהיא גם חכמה, היא גם מועילה למערכת, והיא גם מאפשרת למטופל לשלוט בתהליך המידע. תודה רבה.